קו ד' בטבת זה יום שקרה בו אירוע מאוד קשה בעם ישראל, הרעידת אדמה עצומה אדירה שהייתה בעיר קודש צפת, שבה נחרבו אלפי בתים ונהרגו המון המון אנשים, ורוב היישוב היהודי בארץ ישראל זה היה בצפת ובירושלים, והחורבן היה נורא והיום. שם גם הסיפור המפורסם על רבי אברהם אבריץ', כתב ספר בת עין, עמד בבית המדרש, עמד תעמדו לידי, כל מי שעמד לידו הוא ניצל. הרעידת אדמה הזאת בעצם תמיד שקורה דבר כזה, אנחנו לא שוכחים, כי זה לדורות הבאים, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו את העוצמה, את הכוח של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כמה אנחנו תלויים בהשם יתברך, וכל מה שעובר על עם ישראל זה בשביל שנזכור לדורות כמה גדול כוחו ועוצמתו של השם יתברך.